התוכנית משודרת בחסות. פוג'יצו, המזגן של יפן. שבת בבלוק. מה את בוכה? אה? כשמונים בוכה. על כל דימה. אשתי הזילה עכשיו, אתה תזיל עשר? כי כדורים שכולם יבכו איתה. בשבת. הפרק ששלף את קיקו ומורים לאורז מזוודות. הבלוק בלי קיקו ומורים לא יעזור דבר. הבלוק, שבת אחרי החדשות. My beloved Stephen, who'd have thought I'd bump into your car again? Hey, Roger! What are you doing? Again with your letters, you're just following. I can't deceive. But my wife, she'll be out any second. Well, I don't care. Let the whole world know. Here, read it. I'm going to walk around the corner now. Steve, are you getting letters from Roger again? Schweppes. Drink different. התקשורת מספר אחת בישראל, 7 שנים ברציפות. הערתי נשמע מצוין, הערתי נשמע אורנג'. היי, אני סוזי מילר, אני אמורה להתאשפז today. כן, גברת מילר, חדר פרטי, חיבור לאינטרנט ונוף לפארק. וואו. וכמובן, הרופא שבחרת ילווה אותך לאורך כל האשפוז. קאם און, כל זה רק כי אני... I'm Susie Surprise. את מי? No. I'm reading a book. את לא מעדיפה לקרוא בחדר, גברת? מהיום כל אחד, ממש כל אחד, יכול לענות מסטנדרט הבריאות הגבוה ביותר. כל מה שצריך זה ביטוח משלים. בית החולים אסותא, סטנדרט של בריאות. תודה לכל הקטנטנים שהשתתפו בהגיס היפו פארטי. היה מקפיץ. ניפגש באירוע הבא. שדיברו עוד שקע, מה קרה? חלפתי שאני מטפס על עמוד חשמל. עמוד חשמל? שלא תחלום על זה אפילו. אימא, מי זה? טיפוס על עמודי חשמל הוא סכנת מוות. אל תתקרבו לעמודי החשמל ואל תשחקו לידם. אתה מהחלום של שקע? אני מחברת החשמל, באתי להזהיר אותו. כל הכבוד. קבל את האור כשאתה יצא. בעקבות הביקוש, הטירוף בשקם אלקטריק נמשך. מוצר שני בחצי מחיר. כן, חצי מחיר. רק עד יום ראשון. לא כולל מחשבים ומזגנים. שקם אלקטריק, בטוח שקנית טוב. תגיד, אלי, על מה אתה עושה? משנושים. משנושים של בייגל, במגוון טעמים. משנושים, יש על מה לשבת. תגיד, אבי, כמה ליטרים היא כבר עשתה זאת? שמו עליך עין. עושים שום באות. AIG מציגה עוד רעיון גדול שעושה רק טוב. במקרה של נזק לרכב, ב-AIG תקבלו את הכסף בתוך מקסימום 14 יום. 800-400-400-AIG. עליתי על הנקודה. מגה, מגה בעיר ורשת ששת, עכשיו במבצע. תפעל עם הנקודה האדומה שבמבצע, ב-50% הנחה. תפעל. נקודה. מה זה הקפה הזה? תתקדמי למשהו איכותי יותר. מה זה המסך הזה? תתקדמי למשהו שטוח יותר. מה זה הציץ הזה? מה זה הצמרטוט הזה? תתקדמי למשהו. מה זה הג'ל הזה? סאנו מקסימה ג'ל ביו. תתקדמי. תתקדמו לג'ל הכביסה סאנו מקסימה ביו. מתאים גם לטמפרטורה נמוכה. עם אנזים הביו לניקוי יסודי ולהסרת כתמים קשים. מתאים לכביסה ביד או במכונה ואפילו לכביסה עדינה. תתקדמי. מה הבעיה? הוא סאנו. עליתי על הנקודה, מגה, מגה בעיר ורשת ששת, עכשיו במבצע, תפעל עם הנקודה האדומה שבמבצע, ב-50% הנחה, תפעל, נקודה. ועכשיו חדש, נשנושים חריף, נשנושים, יש על מה לשבת. ובכן, היום עושים הכל באינטרנט, גם ביטוח. פשוט מקליקים 9 מיליון COIL, ובתוך כמה דקות מקבלים עד 20% הנחה ברכישת ביטוח מקיף לרכב. הכי טוב,
הכי פשוט. רוצים לראות סרטים שוברי קופות בחוויה מתקדמת? עוברים ל-YesMax HD, הדור הבא של חוויית הצפייה, ונהנים מקיץ של סרטים שוברי קופות בערוץ YES Movies HD, רק ללקוחות YES. להצטרפו כוכבית 2080. בשבת, הפרק ששלט את טיקו ומורים, זה קשה לתמרות, לארוז מזוודות. הבלוק בלי טיקו ומורים לא יהיה בבלוק. הבלוק, שבת אחרי החדשות. הלב של אריאל הקטנה נגע בלב של כולנו. פשוט כל יום יכולה לא לקום. בשבת, חדשות 10 מלווים את המשפחה בניתוח המסובך בארצות הברית. קשה. איך הסתיים הסיפור שריגש את כולנו? חדשות השבת עם אושרת קוטלר בן גל, שבת ב-8. ראשון במקור. בוא נעשה בוכבוק של כסף על חשבון אנשים. כמה הייתם משלמים כדי להיות הורים? יש נשים שאין להם את האפשרות הזאת. בראשון, הצצה נדירה אל השוק האפור. כל אחד מגיע להיות הורים. של תרומת הביציות בישראל. אם את אדם ממוצע, אין לך זכות להיות אימא. במקור, ראשון אחרי החדשות.